למה כדאי להפסיק להשתמש בקרשי חיתוך, כוסות נייר וצלחות עשויים מפלסטיק? אז אני הולך להפחיד אתכם קצת בסרטון הזה, אבל אל דאגה, בסוף הסרטון אני אציע גם פתרונות טובים. אז ככה, כולנו משתמשים בהם, אם זה קרש חיתוך כדי לחתוך את הסלט שלנו, או כוסות נייר כשאנחנו ממהרים למקום כלשהו, וגם יש כאלה שמשתמשים גם בצלחות פלסטיק בבית, פשוט בגלל שזה יותר נוח, לא צריך לנקות אותם, וזה חוסך המון זמן. אבל שימו לב, כוסות הנייר האלה אומנם אכן עשויות מנייר, אבל החלק הפנימי שלהן מכיל שכבה דקה של פלסטיק, שכבה שנועדה למנוע נזילות מהכוס. הבעיה היא כשאנחנו שותים משקה חם כמו קפה או תה, חלקיקים זעירים מהפלסטיק הזה, מה שנקרא מיקרו-פלסטיקים, חודרים לגוף שלנו. אותו הדבר קורה כשאנחנו משתמשים בקרש חיתוך, עם הזמן הפלסטיק נשחק ואנחנו מכניסים חתיכות פלסטיק זעירות לגוף. החלקיקים האלה יכולים להצטבר ברקמות הגוף ובאיברי הגוף שלנו. לנוכחות הזאת של פלסטיק בגוף יש השפעה על הבריאות שלנו, היא יכולה להפריע לתפקוד ההורמונלי שלנו ולהוביל לבעיות פוריות, לתגובה דלקתית של הגוף, וגם ישנם מחקרים שחושדים שיש קשר ישיר להתפתחות של סרטן. אז מה אפשר לעשות? בקשר לכוסות הנייר, פשוט בוחרים לשתות בכוסות זכוכית ולא מתעצלים לשטוף אותם. אותו הדבר בקשר לצלחות פלסטיק, יש גם חלופות מחומרים מתכלים כמו צלחות מקנה סוכר וחומרים מתכלים אחרים, או פשוט בוחרים להשתמש בצלחות קרמיקה רב פעמיות. בקשר לקרשי החיתוך, אתם יכולים להשתמש בקרש חיתוך עשויה מעץ שהוא חומר טבעי. אם אהבתם את הסרטון אני אשמח שתעשו לייק קטן, ואם אתם רוצים לקבל עדכונים ישירות לנייד שלכם לוואטסאפ, אתם יכולים להצטרף לאגוגופון, הקישור נמצא בפרופיל הראשי שלנו.